חושבים שמי שהוא חזק הוא גם גדול. אז תסתכלו, אני קטנה, אך יכולה הכל. אני מדלן קטנה, כולם אומרים. אני מדלן גבוהה מבפנים. נכון שהיא קטנטונת, אותי היא מצחיקה. מדלן כזו פצפונת, אבל חזקה. דמתי דמתי דם. מדלן והכלבה המזמרת. בבית עתיק בלב פריז, מכוסה בגפנים ופירות. יופי בוני, בואי. גרו 12 ילדות בשתי שורות ישרות. הן יצאו מהבית ב9:30 בשתי שורות ישרות. בגשם, בשמש. מדלן הקטנה הייתה שונה מהאחרות. יום אחד גברת קלבל קיבלה מכתב יפה, מהודר, מאותר בלבן ובזהב. חתימת הלורד קוקולו הייתה עליו. בנות, זה מכתב מלורד קוקולו. הוא חושב שתלמדו הרבה באופרה, אבל בעיקר שיהיה לכם נחמד. גברת קלבל, מה זה אופרה? האופרה מספרת סיפור עם מוזיקה יפה ושירה, וכולם מתלבשים בבגדים חגיגיים. אני אלבש את הפנלה יפה שלי. שלחי! אני אנעל את הנעליים החדשות שלי. אני אשים סרט בשיער. רוף! מתרגשת כל כך. בערב ההוא הבנות סוהלות לבשו בשמחה את מיטב השמלות. כל כך יפה לך סופי. סוף סוף הגיע הזמן לצאת לאולם. הבנות היו מוכנות. מה, חשבת ששכחתי אותך בוני? מה פתאום? ובוני גם. מה זה? אסור להכניס כלבים לאופרה, אפילו לא את בוני. בבקשה, גברת כלבל, בבקשה, היא תהיה בודדה בלעדינו. חוץ מזה, בוני אוהבת מוזיקה ושירה, היא בעצמה זמרת. טוב, בסדר, בואי איתנו, בוני. הם
הן הזמינו מונית ולאולם נסעו. וכשהגיעו לשם, פנימה נכנסו. אני מצטער, אבל הכלב ייאלץ להישאר בחוץ. קדימה! אבל הכלבה הזאת מחונכת מאוד. זה נכון, היא מושלמת, היא לא תפריע. לא נרשה נביחות בזמן ההופעה. אל תדאג, אני מבטיחה לך שבוני לא תנבח. כדאי גם שלא תיילל. אדוני, אם תכניס את בוני, אני מבטיחה לך באופן אישי שהיא לא תשמיע הגה. טוב, בסדר. אבל אם יהיה רע של כלב, אפילו קטן, היא תזרק החוצה מיד. תודה, אדוני. גברת קלבל קראה לכולן ואמרה שיש כללים לצפייה באופרה. היא אמרה שאסור בשום אופן קול להרים. ששש, עלינו לשמוע כאן רק את הזמרים. מי יש בשקט, גברת קלבל? אנחנו מבטיחות. ואז ירדה על האולם חשיכה. הבנות לא דיברו, והכלבה לא נבחה. כולם ישבו שם בדממה. תותי מבוננה, דונה רגצי, וכפנצ'ולה, כואלה פרוקה, פרסטו לברמה, כואלה סנג'וניה, פרסטו בייטו, תותי מקיאבה, תותי מבוננה. והבריטון שר על הבמה. פיגארו, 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 פיגארו. הקהל לא האמין כשסובב לעברן עיניים. לזמרת הזאת היו ארבע רגליים. הן נזרקו משם אחת ושתיים. הרגשתי נבוכה כל כך. גם אני. גם אני. אני מסכימה איתכן, בנות. בוני התנהגה הערב לא יפה. גברת קלבל אמרה, איך התנהגת היום? את לא מתביישת. תאלצי לישון בחוץ, אני חוששת. גברת קלבל! היא פנתה לאחור, נכנסה לבית וחיבטה את האור. אבל אז עבר שם איש אחד ששמע הערב את קולה המיוחד ואמר, אני אעזור לך, בואי נלך. הילדות האלה לא רוצות אותך יותר. תראי איך השאירו אותך לישון בחוץ. למחרת בבוקר מדלן יצאה. בוני, ארוחת בוקר. יוהו. אבל את בוני לא מצאה. בואי בוני, בואי, בואי, בוני. איפה את? בוני. בוני. יוהו. חזרי הביתה, בוני. סליחה שישנת בחוץ בלילה. איפה היא? לאן היא? בואי אחריי, בנות. אל תדאגו, אנחנו נמצא אותה. עם חברן פפיטו בן השכנה, הם החלו לחפש. בואו נלך למקום גבוה.
השמיעי קול! בכל פינה. בוני, איפה את? בוני, איפה את? בוני! הם חיפשו בכל השכונה. לעולם לא נמצא את בוני. ואז למדלן הייתה הצעה. רגע, יש לי רעיון נהדר. הם יתלו בקשר לבוני מודעה. זה רעיון מצוין, מדלן. באמת. זה בטח יעזור. תכתבי את זה ברור, ניקול. מדלן, כל הכבוד לך. כדאי לתלות בכל העיר. מישהו בוודאי ראה אותה. הוא יכולה לתלות. אני בטוחה שלא היא נמצא אותה. לבסוף הם התעייפו וכמעט איבדו תקווה. פיפיטו, תעזור לי בבקשה. רק עוד מודעה אחת. כשלפתע מצאו סימן לכלבה האהובה. כתוב פה, הערב על הבמה, כלבה מדהימה שרה אופרה. זאת בטח בוני! כמובן, מי זה יכול להיות? תראי גברת כלבל, זאת באמת בוני שלנו. נכון, קטנה שלי. בוני זמרת מועדון, לא פחות ולא יותר. מוכרחים להחזיר אותה הביתה, אמרו הבנות, ומהר. בואו ניכנס ונמצא אותה, ניקח אותה הביתה. תראו איזה בנות חמודות. אחריי. אבל אדוני, באנו לראות את הכלבה שלנו, בוני. בוני, תופיע עוד מעט. עכשיו תורי! גבירותיי ורבותיי, אני שמח להציג את הברבורים רקדני הבלט, ז'יז'י ולואיז. למדלן לא הייתה סבלנות, לא היה לה נעים. אז חמקה לפגוש את בוני מאחורי הקלעים. סליחה אדוני, באתי לקחת את הכלבה שלי, בוני. המפיק אמר, הכלבה הזאת שלך, זה נחמד וטוב, אבל היא לא תרצה את המקום הזה לעזוב. מובן שהיא תרצה. אני אוהבת את בוני והיא אותי. למרות זאת, מדמואזל, היא לא תעזוב. מדלן לא האמינה בכלל לדברי המפיק המהולל. אחי והבנות הלכו בעקבותיו והגיעו לדלת שעליה כוכב. חדר הלבשה של בוני. אז קדימה, למה אתן מחכות? בוא ניכנס. אוללה, אוי לא, בוני, או בוני שלי, הוא אמר שלא תרצי לבוא איתנו. עכשיו אנחנו מבינים למה. לא נשכח אותך בוני, להתראות. אף שהרגישו עצבות גדולה, החליטו לשמוע את בוני והשיר שלה. הו הו הו!
ועכשיו גבירותיי ורבותיי, מסמר הערב! כוכבת המופע, בוני המופלאה! בלילה אני חולמת שמברישים את שערי. קר מאוד כאן, חיי לא קלים. אני בודדה ועצובה, אני ממש עזובה. רק הצל שלי מהלך ברחובות. די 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 אני לבד עכשיו, רחוקה כל כך מהבית העתיק. פעם הוא היה ביתי, את קולך אשמע בלילה, הוא מתוק וקטיפתי. הלוואי שתלטפי אותי עוד פעם אחת. די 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 הלוואי שתלטפי אותי רק עוד פעם אחת יקירתי. אוה מה שרי, הקהל היה נרגש, הקהל היה מוקסם, אך הבנות נעצבו. בוני לא תשוב הביתה לעולם. בואו קטנות שלי, מאוחר, נלך הביתה. היי, בוני! בוני! בוני, אפשר חתימה שלך? חתימה! בוני, אפשר חתימה? בבקשה, בוני! חתימה, בבקשה! בוני, חייכי אלה, אני אצלם אותה. תודה רבה! שלום בוני, אנחנו אוהבות אותך בוני. אני יודעת שכולנו עצובות חמודות שלי, אבל תמיד נוכל לבקר את בוני כאן. הן התחילו ללכת הביתה בלי להתלונן. כשגברת קלבל אמרה, איפה מדלן? בוני, חתימה. מדלן עמדה שם בחשיכה, מציצה פנימה במבוכה. תמונה אחת קטנה, בבקשה, כן. היא ראתה שם את בוני בוכה. מדלן, בואי. צריך ללכת הביתה עכשיו. אני לא יכולה, גברת קלבל. למה לא? משום ש... שאני רוצה לשחק מסירות. תפוס פפיטו. מה? תזרקי אליי את הכדור. לא אליי. אבל מדלן הייתה חכמה, הייתה לכל זה סיבה. פפיטו, זרוק לכאן. היא הצליחה להלהיב את בוני ולמשוך את תשומת ליבה. ואז גברת קלבל אמרה, הגיע הזמן לעזוב. והן אמרו לבוני לילה טוב. לילה טוב בוני, נתגעגע אלייך. הם אמרו לה להתראות והלכו משם בדמעות. איך אפשר בלי בוני להיות? אל תבכו חמודות שלי, לבוני יש חיים טובים, חיים של כוכבת. אבל היא הייתה הכוכבת שלנו, ואני אוהבת אותה כל כך. גם אני! אנחנו אוהבות את בוני. בוני הבינה פתאום להפתעתה עד כמה כולם אוהבים אותה. בוני, תתגעגע.
היא רצתה לחזור איתם לביתה. כשהתחילו לחזור, מדלן קרא... מדלן! אחזור מיד! היא רצתה לעשות דבר אחרון אחד. מעכשיו את תמיד תהיה הכוכבת שלנו, בוני. כל הכבוד. לילה טוב, בנות חמודות. בוני החמודה. לילה טוב, בנות בבל. לילה טוב, בוני. הכוכב של בוני זרח פתאום. וזה סוף הסיפור. זה הכל להיום. נאמר בקול גדול, היה נעים, שלום ו... זה הכל.